יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, שתצילני היום ובכל יום ויום, מעזי פנים ומעזות פנים, מאדם רע, מיצר רע, מחבר רע, משכן רע, מפה הרע, מעין הרע, ומלשון הרע, מדין קשה ומבעל דין קשה, בין שהוא ובין ברית, ובין שאינו ובין ברית. וכן יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותי, שתצילני היום ובכל יום ויום, ממלשינות, מעדות שקר, משנאת הבריות, מעלילה, ממיתה משונה, מחולאים וממקרים רעים, ומדינה של גיהנם.